שלום לכולם, אנחנו כאן סטודנטים לתוכנית פק"ם בשנה שנייה באוניברסיטה העברית. אני איתי ואיתי אבי ועמית, ואנחנו נדבר היום קצת על מנהיגים פוליטיים שונים בראי מקיאווליסטי, וננסה לאפיין, לנתח ולהתבונן עליהם בראי הספר הנסיך של מקיאוולי. אז שלום איתי, מה שלומך? חוץ מהקורס במחירים הכל טוטו בן, מה שנקרא. מה שלומך עמית? אני האמת מתרגש להקליט בהר הצופים. אביב, מה שלומך? שלומי מצוין, גם אחרי חופשת פסח, וגם עכשיו באולפן המהמם הזה. נתחיל באמת מלומר תודה גדולה לדוקטור ניקול הוכנר, המרצה שלנו בקורס מקיאוולי, שנתנה לנו הזדמנות לעבודה יצירתית, ולאוניברסיטה העברית על חדר הפודקאסט החדש, וכמובן שנציין באותה הזדמנות את הציפייה להחזרת החטופים, שבלעדיהם שום דבר לא שלם. מחכים לכם כל היום, כל הזמן. צודקת לחלוטין, זה באמת הדבר הכי חשוב. אז היום אנחנו נדבר על שתי דמויות מרתקות בהיסטוריה הישראלית. קודם כל על גולדה מאיר ואחרי זה על יצחק רבין. למעשה נזכור אותן בראי ספר הנסיך של מקיאוולי, לפי תחומים שונים כמו התכונות שלהם, העלייה והנפילה שלהם מהשלטון, וגם מיתות של מלחמה ושלום לאורך תקופת הכהונה שלהם. הכל בראי ספר הנסיך. מעניין באמת לראות ששניהם היו מנהיגים גם עם תכונות אופי מאוד ייחודיות לכל אחד ואחת, וגם שניהם חוו איזו עלייה וירידה מהשלטון מאוד מאוד דרמטיים. לא רק מהשלטון, בכלל גם סוף טרגי לחיים. אז אני אתחיל ממקיאוולי ברשותכם. אז ניקולו מקיאוולי, פוליטיקאי ופילוסוף איטלקי מהמאה ה-16, כתב את הספר הנסיך, שזה הספר הכי מפורסם וזכור שלו. זה מסה פוליטית שנכתבה גם במאה ה-16 באותם השנים. הוא נחשב לספר יסוד במדעי המדינה, שזה גם החוג, שתחתיו אנחנו לוקחים את הקורס, וזה אחת היצירות החשובות ביותר בפילוסופיה הפוליטית והמדינית. הספר הוקדש על ידי מקיאוולי עבור לורנצו השני, שהיה דוכס לבית מדיצ'י, שמעניין לדעת שגם אז הם היו משפחה מאוד מאוד עשירה, וגם היום, באיטליה. והספר מהווה איזה מקבץ של עצות מועילות לגבי האופן שבו צריך נסיך, או שליט, שזה התוכן שאנחנו יותר מתעסקים בו כרגע, לנהל מדינה ולנהל ענייני מדיניות, ובתוך הספר הוא ניתח כל מיני סוגיות היסטוריות, גם מדורו וגם מדורות קודמים. הוא דיבר גם על משה וגם על קורש וגם על כל מיני מנהיגים איטלקים כאלה ואחרים. מעניין לחשוב אם גולדה ורבין, מי שאנחנו נדבר עליהם היום, קראו את הנסיך בזמנם. האמת שאומרים שביבי והיועצים שלו מכירים את הספר ממש טוב. באמת מעניין. אז זה טוב, אנחנו נעבור עכשיו לנתח גם את גולדה מאיר וגם את יצחק רבין, בעצם דרך העיניים של מקיאוולי. אוקיי, אז נתחיל בגולדה מאיר. גולדה מאיר היא ראשת הממשלה הרביעית של מדינת ישראל. היא ידועה באישיות החזקה והנחושה שלה, וגם ביכולת שלה לקבל החלטות קשות, תחת לחץ ולעמוד מול יריבים חזקים. אז בואו נדבר על העלייה של גולדה מאיר לשלטון. אז גולדה מאיר, לאחר שהיא ביססה את המעמד שלה בהסתדרות הכללית של העובדים העבריים, היא מונתה להיות אחראית של גיוס כספים מארצות הברית, בשנים שקדמו להקמת המדינה. אחרי שני התפקידים המוצלחים האלה, היא חזרה מברית המועצות כדי להיות שרת העבודה, היום אנחנו קוראים לזה משרד הרווחה או שרת הרווחה. היא הייתה 7 שנים בתפקיד, ושם היא העבירה את העולים הטריים מהמעברות לשיכונים. שאפשר לראות את זה בהקשר של מקיאוולי, כמישהי שביצעה מעשי נדיבות ומחשבה על טובת העם, בעברה של העולים לשיכונים, אבל היא לא הוחזקה כנדיבה. היא לא בעצם נתפסה כאיזו מנהיגה שהיא מאוד נדיבה, היא ידועה בזה שהיא הייתה קשוחה, אבל זה מעשה נדיבות שהעם ראה בעין טובה. ואז, לאחר מותו של לוי אשכול ב-1969, מאיר נבחרה להוביל את מפלגת מפא"י, כפשרה בין יגאל אלון, משה דיין ופנחס ספיר, וכיהנה כראש ממשלת המעבר במשך מספר חודשים. אני רואה דווקא כאן נסיכות שניתנה בירושה. מפלגת מפא"י הייתה המפלגה החזקה באותו זמן, היא נבחרה כפשרה בין כל מיני מועמדים, ובעצם סוג של קיבלה את זה בירושה. נכון שזה דמוקרטיה והיה פה הצבעה, אבל זה כן, לדעתי, נסיכות שניתנה בירושה. אבל אני מסכים איתך, כאילו, אם אנחנו מסתכלים על זה בראי של היום, ולא בראי של כמובן של נסיכות איזו רפובליקה במאה ה-15, זה ממש הגרסה העדכנית של ירושה. אני אגיד עמית גם שבתוך כל התפקיד הזה שלה, היא מאוד העניקה ביטחון ויציבות לעם, שזה משהו שמקיאוולי דיבר עליו הרבה בפרק 21, שהוא אמר עליו להפיח באזרחיו את התחושה שהם יכולים לעסוק במשלח ידם בשלווה, ממש כחלק מזה היא גם הקימה את הביטוח הלאומי, באותם השנים. זה בעצם איזשהו שילוב של גם נסיכות שניתנה בירושה, אבל גם פורטונה שהיא בדיוק הייתה ברגע הנכון, בזמן הנכון, והפתה איזה פשרה בין מנהיגים שונים. ובעיקר שהיא ידעה לקחת את זה בשני ידיים ולנצל את זה. הפורטונה, מקיאוולי מדבר על זה הרבה, שהפורטונה לא מספיקה לבדה, אלא צריך את המידה הטובה, או את הדברים הנוספים
שבן אדם נזקק להם כדי לקחת אותה ולהביא אותה למציאות. כן, ואני אגיד שזה לא מאיזה פמיניזם נורא גדול, שמים את גולדה כראשת הממשלה הראשונה והיחידה, אגב, מעניין מי תבוא אחריה. בעצם זה באמת הגיע מאיזה שעה נורא נורא נוחה, אבל זו מידה טובה של זיהוי כושר שהיה להרבה מנהיגים שמקיאוולי ציין בספר שלו, כמו משה וכמו קורש וכמו רומולוס. גם גולדה הייתה איזו מנהיגה שזיהתה שעת כושר, וגם חוקקה חוקים חדשים ויסודות חדשים במדינה, שזה גם די דומה לאותם מנהיגים שהנהיגה סדרים חדשים, אפשר לקרוא לזה יותר מודרניים להיום. אוקיי, קדימה, נתקדם. טוב, אז זמני מלחמה ושלום אצל גולדה, אפשר להגיד היה יותר מלחמה משלום. בגדול, אפשר להקביל את מלחמת יום הכיפורים ממש לפה. הפתעה גמורה, משהו שלא ציפו לה, משהו שלא ראו. מקיאוולי, לטעמי, לא היה אוהב את זה שהיא לא הייתה אסטרטגית, והיא לא הייתה ערמומית, והיא לא פצחה ראשונה במלחמה, שזה משהו שמקיאוולי אמר שכדאי לעשות. אם אתה רואה איום, תפרוץ אתה ראשון. ולמעשה, מקיאוולי מדבר גם על לדעת להקדים תרופה למכה. גולדה, יום לפני מלחמת יום הכיפורים, הייתה לה הזדמנות לצאת ראשונה להתקפה, והיא בחרה שלא לעשות את זה ולא להקשיב לרמטכ"ל, ובעצם פה היא לא הקדימה תרופה למכה. אני אוסיף, במקיאוולי, בנסיך, בפרק 26, מקיאוולי מדבר הרבה על לדעת להתגמש ולהשתנות בהתאם לזמנים. אני חושבת שבימים הראשונים של המלחמה, היה לה קשה לקום ובאמת להפוך את הקערה, לצאת, לגייס, היא כן גייסה מילואים, אבל היא לא יצאה להתקפה ראשונית, היא נורא פחדה מהמכה המקדימה, שתמנע ממנה אחר כך עזרה בינלאומית בזמן המלחמה. מדהים כמה שזה גם מתקשר להיום, כן? כל העזרה הבינלאומית. זה באופן כללי מעניין שכאילו, כל הכהונה של גולדה מאיר שזורה בה גם המון פורטונה מצד אחד, גם דיברנו על זה, וגם אולי כאילו, אם אני שנייה מוציא את היום מהתמונה, אולי נקודה הכי גדולה של חוסר מזל, וכמובן לא רק חוסר מזל, אלא גם חוסר בדברים אחרים, אבל שבא לידי ביטוי. כן. אני אגיד גם עוד משהו ממש חשוב על גולדה, מבחינת המסווה שהיא מציגה לציבור אל מול מה שקורה באמת. בסופו של דבר, בפעולות הראשונות שלה, אנחנו רואים שהיא לא קופצת למים, אין בה את הנועזות שמקיאוולי מדבר עליה, אבל מצד שני, היה לה מאוד מאוד חשוב מה האמת הפוליטית שנראית החוצה, ולא מה האמת שנראית פנימה. אין מקום לייאוש, נלחם עד הניצחון, או אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לפחד, פחד הוא האויב הגדול ביותר. בחדרי חדרים יודעים אחר כך שהיא הלכה והייתה קפואה מפחד, והתבודדה המון, והייתה מאוד בודדה ועצובה בימים הראשונים של המלחמה, שהיא הבינה איזה אסון נפל עלינו, אבל היא לא הראתה את זה לציבור, שזה מה שמקיאוולי מדבר עליו בפרק 18, שחשוב שאנשים ישפטו שהנסיך יראה לפי מראה עיניים יותר מאשר לפי מגע ידיים, ויראה בעצם מה שקורה החוצה, ולא מה שקורה פנימה. אני רוצה להשמיע עכשיו איזו אמירה של גולדה כלפי עצמה, איך היא מעדיפה להתאפס כפלטנית או אסרטיבית, מאשר כנחמדה ועדינה והאישה הטובה. אם אני צריכה לבחור תדמית נחמדה, בלי חיים, או חיים עם תדמית לא כל כך נחמדה, אני בוחר את הדבר השני, לא מפני שזה נעים לי, אין ברירה. זה מאוד מעניין, היא בעצם, מה שהיא אומרת שם מאוד מתקשר לאמירה של מקיאוולי. הוא בעצם אומר, כאן נשאלת השאלה, האם עדיף שיאהבו אותך או שיפחדו ממך? התשובה היא כמובן ששניהם רצויים, אבל מאחר שקשה לשלב את שניהם, הרי שאם יש לוותר על אחד מהשניים, הרבה יותר בטוח שיפחדו ממך ושיאהבו אותך. עדיף להיות פחות נחמדה כשאין ברירה. נשמע שהיא אולי כן בסוף קרא את הספר הנסיך. אוקיי, אז בעצם היינו בגולדה, ראינו איך היא עלתה לשלטון, דיברנו קצת על התכונות שלה, דיברנו על ההקשר שלה בעיתות מלחמה ובמלחמת יום כיפור. בוא רגע נדבר על איך היא סיימה את כהונתה כראשת ממשלה. אז בדומה להרבה נסיכים שמקיאוולי מתאר שמסיימים כמחלה או בגיל מופלג, גולדה היא סוג של מפלה עקב הגיל שלה, ספציפית פה זה לגבי מצבה הבריאותי, אבל קשה שלא לקשר את מצבה הבריאותי גם למלחמה.
בעצם גולדה נתפסה כאחת האחראיות המרכזיות, אם לא המרכזית ביותר, על המחדל של ההתראה של מלחמת יום כיפור, ואנחנו מזכירים כל זה בזמן שהיא הייתה באמת חולה בסרטן. ואז באמת שתוצאות ועדת אגרנט, הוועדה שבדקה את כל המחדלים של מלחמת יום כיפור, ברגע שהתוצאות פורסמו, היא אמרה סופית שהיא מתפטרת ופורשת מהחיים הפוליטיים. יש כאן משהו שהוא קצת שונה ממקיאוולי. פה גולדה לוקחת אחריות, הולכת הביתה, ולא מנסה להסתיר או לטייח, בניגוד למקיאוולי, שאם היה מסתכל על הסיטואציה הזאת, היה ככל הנראה מחפש דרך מפלט, ומחפש דרך לייעץ לנסיך, למצוא דרך להישאר בשלטון. כאן גולדה באופן ברור פורשת מהשלטון. ובכללי אולי מעניין לחשוב מה מקיאוולי היה, אם הוא היה נאלץ לסיים שלטון, או אם הוא היה נאלץ לייעץ למישהו לסיים שלטון, האם פה הוא היה מייעץ לגולדה להתפטר בגלל מחדלי המלחמה, או להתפטר בגלל המצב הבריאותי שלה, או כאילו איך, מבחינה יחצנית הוא היה מנסה לשווק את זה, ומה עדיף. אם זה בכלל משנה, יכול להיות שזה לא משנה. כן, אני רק אזכיר שהספר של מקיאוולי, באמת איך לא רק איך לסיים את השלטון ואיך להיות טוב לעם שלך, או איך להיות מוסרי, אלא יותר באמת איך להישאר בשלטון. טוב, אז אנחנו נעבור למנהיג השני שבחרנו לעסוק בו, שזהו יצחק רבין. צריך להיות צודק, להאמין במה שאתה עושה. 2, להיות חזק, כי להיות צודק לא מספיק. באותה מידה, להיות חזק ובלתי צודק, זה גם כן לא מספיק. את יצחק רבין, כמובן שכולנו מכירים. הוא סיים את הקריירה הצבאית, הוא מונה בהתאם לבקשה שלו, שזה דומה למה שמקיאוולי כותב בפרק ו' עמוד 28, שלא נכון לחכות לשעת כושר, אלא צריך, הנסיך צריך לחפש אותה, וכאן רבין עושה בדיוק את זה. הוא מחפש את שעת הכושר, הוא מבקש להיות שגריר ישראל בארצות הברית, שזה כמובן משרה שאחרי זה עושה לך פלאים, ראו ערך נתניהו, שהיה השגריר בישראל והיום ראש הממשלה. לאחר שהוא חוזר מוושינגטון, ממש בסמוך לפרוץ מלחמת יום הכיפורים, רבין משובץ למקום ה-20 במפלגת העבודה, ויוצא מצב שהוא לא משתתף במלחמת יום כיפור בכלל. הוא לא דמות כל כך ידועה בתקופה הזאת, הוא לא משתתף בבחינה צבאית, ואז הציבור לא צובע אותו כאחד מהאחראים על המחדל, הוא בעצם יוצא נקי. שזה צריך להגיד מטורף, אולי הפורטונה הכי גדולה של רבין, כי אין עד הרצח שלו ב-95, אני לא חושב שיש אקט או מלחמה או מבצע צבאי שהוא לא מעורב בו, בין אם הוא ראש הממשלה, בין אם הוא שר ביטחון, או בין אם הוא חייל או רמטכ"ל או מח"ט. אז דווקא בכישלון הזה איכשהו הצליח להימנע ממנו. וזה מתקשר בדיוק למה שמקיאוולי כותב בפרק י"ז, הוא כותב ככה: אף על פי כן, כדי שיתייראו מפניו, הנשיא חייב לפעול באופן כזה, שאם אינו רוכש את האהבה, לפחות יחמוק מהשנאה. כי ישנה אפשרות ממשית מאוד שיתייראו מפניו, ובה בעת לא ישנאו אותו. זה ב-74, אחרי ועדת אגרנט, כמו שדיברנו מקודם, גולדה מתפטרת, רבין אז שר העבודה, כלומר שר הרווחה כיום מטעם מפלגת העבודה, מנצח את פרס בראשות מפלגת העבודה, מקבל את הברכה של גולדה באופן אישי, ומתמנה להיות ראש הממשלה החמישי של מדינת ישראל, והצבר הראשון. כשמדברים על רבין בהקשרי מלחמה ושלום, אפשר לדבר גם הרבה על מלחמות וגם הרבה על שלום. אם אני שנייה ילך בכללי לפן הצבאי, אפשר להגיד שהוא באמת היה נכנס לעמוד אינסטגרם של מאיה ורטהיימר של הלוחמים, למה הוא היה לוחם, מנהיג צבאי בערך הגדול ביותר שידענו במדינה, והוא ממש מתקשר למקיאוולי, כשמקיאוולי אומר בפרק י"ד, נסיך שאינו מבין בענייני צבא, לא יכול לזכות בהערכה מצד חייליו וגם לא יכול לבטוח בהם, וזה בול מה שהוא היה. הוא היה רמטכ"ל המון שנים, הוא הבין המון בענייני ביטחון, גם איש פלמ"ח, גם שר ביטחון המון שנים, אבל גם איש של שלום. אפשר להניח שהתפקיד הפוליטי וההצלחה הפוליטית של רבין היא נטועה באופן די ברור בהיסטוריה הצבאית שלו, ושבעצם הביסוס ועוצמתו הפוליטית היא מתוך הניסיון הצבאי שלו. המהלכים הדרמטיים שלו בתור ראש ממשלה היו סביב מלחמה ושלום. אנחנו דווקא פחות זוכרים אותו בעניינים חברתיים, בעניינים חינוכיים, בעניינים כלכליים. גם אובדן האמון והערכה שרבין חווה אצל חלקים גדולים בעם, אובדן האמון הזה היה סביב נושאי מלחמה ושלום. בסוף חלק ניכר מאוד מהעם לא הסכים עם הדרך שהוא התווה בעניינים האלה, סברו שהוא מבצע מהלכים שפוגעים בביטחון,
ואני חושב שזה בא לידי ביטוי, וזה בכלל מתחבר להרבה דברים שמקיאוולי, או לגישה של מקיאוולי, שבסוף הבסיס לאמון שלך הוא סביב הביטחון של האנשים. ואם אתה מאבד את האמון שלהם בנושא הזה, אז אין לך אופציה להישאר להיות בשלטון. אני אגיד אבל שגם יש תקופות שרבין לא היה כזה אהוד על ידי העם, כן? היה המון הפגנות נגדו. בוא שנייה, אני עושה קצת ספוילר למה שכולם יודעים, מה הסוף של רבין. אבל אפשר גם להשוות אותו לבורג'ה, כי באמת, מי שמעמיק בספר שנייה וקורא קצת על מה שמקיאוולי קרא עליו, באמת הוא היה נסיך בעל תעוזה מקיאוולי הסביר את זה, אכזריות נדרשת. אפשר אחר כך לדבר על התכונות של רבין באמת, ולראות איפה לרבין היה אכזריות נדרשת, שפתאום כשאני מסתכלת על בורג'ה, אני רואה כמה נקודות שוני גם, אבל גם המון נקודות דמיון בינו לבין רבין. גם יוזמה וזיהוי שעת כושר, ושימוש בכוח, וגם בורג'ה ידע להפסיד בהמון מקומות, כי היה כל מיני דברים בלתי צפויים שקרו לו. שזה גם קרה לרבין, שהוא גם היה ראש ממשלה, ואז לא היה ראש ממשלה, ואז היה ראש ממשלה. לגמרי. אז אם אנחנו נתקדם עם יצחק רבין, אבל דווקא נלך אחורה בכרונולוגיה, אנחנו נדבר טיפה על רבין ופרשת אלטלנה, ומה אפשר ללמוד בהקשר שלנו מהאירוע הזה, מהאירוע המצער הזה. רבין נקלע למטה הפלמ"ח בערב של הגעת אלטלנה, ובעצם די נאלץ גם לפקד על המטה עצמו וגם על ההגנה שלו. בן גוריון בעצם פקד עליו לירות בספינה ובאנשי האצ"ל שהיו עליה. אני שנייה אפתח סוגריים, מי שפחות מכיר, פרשת אלטלנה זה פרשה של אונייה שאנשי האצ"ל ארגנו שהגיעה מאירופה, היו עליה גם עולים אבל גם נשק, ובעצם פה מתנהל ויכוח של בעצם אנשי הפלמ"ח, צה"ל, הממשלה, חשבו שהנשק הזה מיועד לאנשי האצ"ל. באופן מחתרתי אתה אומר, שכבר הוקמו כל המוסדות. בדיוק, בעצם הכל, כאילו, גופי המחתרת התאחדו כבר לתוך צה"ל, והיה רק צה"ל אחד, והממשלה וצה"ל מאוד חששו שהנשק הזה מיועד לאנשי האצ"ל באופן ספציפי, מה שגם היה קשור לפגיעה בריבונות, והיה לזה עוד כל מיני שיקולים אחרים. אז בעצם בסוף בן גוריון, מתוך אותו חשש, נתן פקודה לתקוף את האונייה הזאת של אוניית אלטלנה. אפשר לדבר על זה בהרבה כיוונים בהקשר של הנסיך ומקיאוולי. היה בזה, באקט הזה, הרבה אכזריות וחוסר רחמים. בסוף זה יהודי יורה ביהודי, ישראלי יורה בישראלי. בתחילתו של פרק י"ז, מקיאוולי אומר, אל לו אפוא לנסיך לחשוש מקלון האכזריות כדי להחזיק בנתיניו מאוחדים ונאמנים. אם אני לוקח את המשפט הזה ומשאיל אותו על הסיטואציה, היה פה הרבה מאוד אכזריות, הטלת מורא, שבעצם היה גם חלק מהמטרה. כלומר, זה לא שהנשק הזה היה, כשהוא כשלעצמו כל כך משמעותי, אלא יותר הסמליות שהדבר הזה יקרה, שאנשי אצ"ל בתוך צה"ל יקבלו נשק, הפרת הריבונות ואחדות הצבא, משהו שערכים שהיו מאוד חשובים גם לרבין, גם לבן גוריון. אבל עוד פעם הוא בחר פה שיפחדו ממנו מאשר שיאהבו אותו, שזה גם עוד פעם מוטיב של מקיאוולי, שהוא באמת העדיף מנהיגים שהם יותר מפחידים, הם צריכים לבחור בין להיות נחמדים ללהיות מעוררי מורא. באמת עדיף שיפחדו ממך. לגמרי. אז יש פה הטלת מורא, ומין, אם נשאיל את זה למונח יותר יומיומי, הרתעה, סוג של הרתעה כזאת. יש פה את סוגיית האחדות שדיברנו עליה, צה"ל יש אחד, ממשלה יש אחת, ריבון יש אחד. וגם הצבת גבולות. כבר שאתה מזהה את הסימפטומים הראשוניים, ולכאורה כמה רובים וכמה פצצות שהיו שם, אנחנו לא יכולים לאפשר לאי סדרים קטנים להתנהל, כי בסוף זה צומח למשהו יותר גדול. זה גם מתקשר לכל האמירות של מקיאוולי בנושא הזיהוי מחלה בשלבים מוקדמים, דבר שבהמשך יכול להיגרר לסיטואציה הרבה יותר קשה. אוקיי, אנחנו דיברנו על יצחק רבין, על העלייה שלו לשלטון, גם על משהו שקרה אמנם לא בזמן שהוא היה בשלטון, אבל שהוא היה מנהיג צבאי ומשהו שככה דרכו למדנו על התכונות של רבין. בוא נדבר על הירידה שלו מהשלטון, הירידה מצערת מאוד. אז למרות שבאמת דיברנו על איך הוא הצליח להיות בשלטון, ושהוא היה ערמומי, ושהוא היה חזק, ושהיה לו ידע צבאי גדול,
הממשלה שלו, הממשלה הראשונה שלו, סבלה מאי יציבות רב, עקב כל מיני סכסוכים, בעיקר סכסוכים שלו ושל פרס, שהיה שר האוצר בממשלה, ורבין כל הזמן חשב שפרס חותר תחתיו. רבין קורא לו חתרן בלתי נלאה בספר שלו, באוטוביוגרפיה שלו. זה מעניין בהקשר של מקיאוולי, כי בפרק כ"ב מקיאוולי מדבר על הנסיך והמזכירים של הנסיך, ושנכון לשים מזכירים שיהיו נאמנים לך, ושלא ירצו לחתור תחתיך, ואם אתה מזהה שמישהו מהם חותר תחתיך, נכון להרחיק אותו. וכאן רבין, שיודע שפרס הוא יריב שלו, ממנה אותו להיות שר אוצר בממשלה שלו. יכול להיות בגלל שיקולים שבאמת לא היה לו ברירה אחרת, אבל בסופו של דבר אפשר למשול את פרס לסוג של מזכיר של רבין, בעל תפקיד מרכזי בממשלה שלו, שחותר תחתיו, ורבין לא מרחיק אותו. זה גם אחד הדברים שבסופו של דבר ערערו מאוד את הממשלה, והובילו לנפילה שלה, אבל זה לא היה הפעם האחרונה שהוא היה ראש ממשלה. אחרי זה היה לו את הקדנציה השנייה, שנסתיימה בסוף הטרגי שכולנו מכירים. אז אני חושב שזה באמת מדהים לראות איך ספר שנכתב לפני 500 שנה, הוא עדיין רלוונטי, עדיין משמעותי, ואנחנו יכולים לקחת כמעט כל מנהיג או שליט, ולראות איך זה מתכתב עם הפעולות שלו, להשוות בין פרקים שונים, דברים שהמנהיגים עשו בול, כמו מה שמקיאוולי אמר לעשות, דברים שהם עשו ההפך, מה הוביל להצלחתם ומה הוביל לנפילתם, ולפעמים דווקא זה גם הפוך ממה שמקיאוולי אומר, לפעמים הוא אומר שמשהו לא טוב, ודווקא הוא הוביל לטוב, ולפעמים הוא גם קולע בול. אז הספר הזה באמת רלוונטי, נשאר רלוונטי וגם יישאר להיות רלוונטי. אם אני הייתי עכשיו מנהיג, אני חושב שהייתי קורא אותו בצורה די זהירה, ככה בזכוכית מגדלת, לוקח את מה שנראה לי הגיוני וטוב, ולא לוקח את מה שלא, אבל אני לגמרי ממליץ, ונראה לי כולנו ממליצים למנהיגים. אם יש פה מנהיגים ששומעים אותנו, חברים. אני מסכים איתך מאוד, אבל אני כן אגיד שמקיאוולי נותן דגש גדול מאוד לסוגיית הזמנים. ובאופן כללי שהדברים הם משתנים, וצריך לבחון דברים בראי הזמן והנסיבות שבהם מתקיימים, ולצד זה שהספר הזה רלוונטי בהמון דברים, גם צריך לאבד אותו ולראות אותו בראי של 2024. ומסתכלים שנייה גם באמת על התקופה שאנחנו נמצאים בה. באמת יש איזשהו שוויון למנהיגות. אני לא בטוחה שכל מנהיג חדש או מנהיג צעיר עכשיו צריך לשבת ולקרוא את מקיאוולי ואת הנסיך ולבצע, אתה יודע, אחד לאחד. אבל באמת צריך לקחת פה את הדברים המעניינים ולחשוב עליהם ולעשות רפלקציה ולראות באמת איך זה, ללמוד על מנהיגים דרך זה. בדיוק, לא הייתי רוצה שמנהיג של היום יקרא את זה כאיזה ספר הפעלה, ממש לא. הייתי רוצה שהוא יקרא את זה כחלק מאיזו השכלה כללית ותשתית ידע שהוא על בסיסו יכול לבחור איך הוא רוצה להיות מנהיג. טוב, אז הגענו לסיומה של התוכנית הזאת. אנחנו שוב רוצים להודות לניקול, המרצה שלנו, על האפשרות לעשות עבודה יצירתית ומענה ומלמדת באופן הזה. ותודה לאביב ולעמית. תודה לך איתי. ונתראה אולי בקורס הבא. להתראות.